המשנה בראש השנה פרק ב', משנה ו', מדברת לגבי קבלת עדים. אם נמצאו דבריהם מכוונים, עדותן קיימת. עדים יכולים לגרום לבן אדם, עדים יכולים להעיד על נפש שרצחה ואתה מוציא להורג מחמתם. עדים יכולים לאסור אישה על בעלה. עדים יכולים לא רק למון על הדברים הכי חמורים, ואם נמצאו דבריהם מכוונים, אומרת המשנה, עדותן קיימת. על פי שניים עדים יקום דבר, מספיק לשני עדים, ויש דרישה וחקירה מאוד מאוד קשוחה של בית הדין, שגם אם העדים נופלים בדרישה והחקירה, לא תמיד פוסלים אותם ואומרים פסולי עדות חלילה. אבל כאן את העדות הזו לפחות לא נקבל, כי צריך לדאוג שהיא תהיה אבסולוטית. עד כדי כך שלעניין נפשות, אם יוצא שהעדים באים לך בטוחים כשמש שהוא רצח, והם ראו את זה לא פעם אחת, ראו 20 פעם. הם ראו 20 פעם את אותו ראובן רודף אחר בן אדם, פעם זה שמעון, פעם זה לוי, פעם זה יששכר, והוא ראה אותם ביחד נכנסים לחדר. ראובן רודף אחרי שמעון. שמעון נראה כזה דחליל, חלשלוש, ראובן נראה כוחו במותניו, עם סכין, שחוזה, מושחזת. נכנסים יחד לחדר וראובן יוצא משם כעבור כמה דקות עם הסכין המושחזת מגועלת בדם, ונכנסים ורואים את שמעון ערוף ראש בפנים, לא ממיתים את ראובן. למה? לא ראו את מעשה הרציחה, לך תדע. לא יודע מה יכול להיות, עכשיו הוא לבד, כל מיני סיטואציות. לא ראו בפשוטו את מעשה הרציחה. כן. כן. הגיעו לבית הדין בווילנה, שני עדים, והעידו על בת ישראל ששרחה. והדיינים רצו לפסוק, אחרי שדרשו וחקרו את העדים, שתי וערב, הלוך וחזור, רצו לפסוק שהיא אסורה לבעלה. אבל זה גם שם רע למשפחה. בעלה אסורה, חוזרת לבית אביה. אבא שלה היה מאוד שבור. ואבא שלה, למרות מה שכמעט פסקו, רצו לפסוק בבית הדין, הוא ביקש רגע שיתנו לו זמן לערער, הוא הלך לגאון מווילנה. ואבא שלה אומר לגאון מווילנה בדמעות שליש, הוא אומר, זה לא יכול להיות. הוא אומר, זה לא, זה פשוט לא. שואל אותו הגאון, אבל בית הדין. הוא אומר לו, הם שונאים את בעלה, את החתן שלי, והם בכל מחיר רוצים לדפוק לו את החיים. אז הם רוצים עכשיו לגרום לו לגרש אותה. אבל זה שם רע על ביתי, וזה לא יכול להיות. קורא להם הגאון מווילנה, ציווה להביא אליו את העדים. הגאון מווילנה קורא, למרות שהוא לא היה חלק מרכב בית הדין, הם מגיעים. והוא דורש אותם, שתי וערב הלוך וחזור, קורא לראשון, יושב איתו שעה ארוכה, מבקש ממנו לצאת את החדר, קורא את העד השני, והגאון מבין לצועק, עדי שקר אתם. הוא לא פסק את זה כפסק, הוא לא פסק, העדים מנה על עדי שקר, ובית הדין בבקשה לקבל את המלצתי ולפסוק שהעדות שלהם בטלה. הוא פשוט צרק עליהם, עדי שקר אתם. נוצרה מרומה גדולה, העדים החזירו ומסתכלים אחד על השני והודו לגאון והתנצלו והם עדי שקר. בית הדין נכנסים אחד אחרי השני, כל דיין ביקש זמן פרטי עם הגאון, איך הגעת לזה? אנחנו דורשים וחוקרים ואנחנו לא בנים שמנסה חלילה להפליל והמון הוצאנו מכאן מתחת ידינו זכאים רק מחמת החשש, איך הגעת לזה? ניסינו וכיוונו את עדותם. אומר להם הגאון מווילנה, תראו מה זה דיוק, דיוק של חוקת התורה של מילה אחת. אם נמצאו דבריהם מכוונים, עדותן קיימת. איזו עדות יותר טובה? עדות שהראשון מספר סיפור ממבט עינו, מהזווית שלו, והשני מהזווית שלו, בדרך כלל לא יהיו בדיוק אותם המילים, לא בדיוק אותו המקרה, מותר להם גם, אבל פחות או יותר, אתה שומע ואתה מבין, אין כאן רמאות. שניהם מדברים על אותו זמן, על אותם אנשים, על אותו מקום, על אותה סיטואציה. זה נראה לך אמיתי, למרות שכל אחד במילים שלו, אם נכתוב ספר, אם יישב מישהו ויכתוב את הפרוטוקול של העד הראשון והעד השני, יהיו הרבה מילים שונות. אבל הסיפור צריך שיהיה אותו סיפור מכוון עם אותם פרטים. זו עדות א'. עדות ב', ששני העדים נכנסו, כל אחד מסר את עדותו 10 דקות, מילה במילה. אותה עדות בדיוק. לכאורה זו העדות החזקה ביותר, מילה במילה אותה עדות. אומר הגאון מווילנה, אם נמצאו דבריהם מכוונים, עדותן קיימת. אם לקחת את הפרוטוקול והיית צריך לחפור עליו, לחקור בו, להתאמץ, ונמצא שהעדות שלהם היא אותה עדות, זה דיבר בצרפתית וזה בטורקית, אבל נמצא שהעדות שלהם אותה עדות, צריך שהעדות תימצא.
כמו מציאה, כמו אבדה. חלילה לקחת מה שהם רצו לעשות, לקחת לבעל את אשתו, זו נקרא אבדה. מצאתי מציאה, בן אדם מוצא. למה זה נקרא אבדה? למה בן זוג שמוצא את בת זוגתו להפך זו נקרא מציאה? לכאורה הוא מצא עכשיו משהו חדש. הם נולדו כנשמה אחת, והיפך באפיו נשמת חיים, והיקח צלע מצלותיו. הם נולדו נשמה אחת, ועכשיו הם נפרדו ל-18, 20 שנה. ואז זה נקרא למצוא את המציאה, ואם לקחת לו, לקחת לו את המציאה שלו. זה נקרא מציאה. ודווקא בגלל שזה מציאה, אז האהבה הרבה יותר גדולה. כי בן אדם שמצא עכשיו מרגלית יקרה, הוא אוהב אותה, הוא מחובר אליה, כן? אבל מה קורה אם בן אדם הייתה לו כבר מרגלית, קיבל אותה ירושה, לא יודע מה המרגלית שאיתה הוא התחתן. נתן את זה לרעייתו לפני 20 שנה וכבר נשואים באושר ואושר, אבל הטבעת אירוסין עבדה. הכתובה ברוך השם קיימת, אבל הכתובת אירוסין... ואחרי 20 שנה מגיע בן אדם ואומר לו, זה אצלי בבית באיזושהי פינה בקופסת אליהו הנביא, והנה הוא מצא את המציאה שלו, כמה הוא יאהב אותה, כמה הוא יתחבר ליהלום הזה, ירוץ, יעשה ביטוח, לא ייתן לאשתו להיפרד מן הרגע, יעשה טבעת במידה אחת פחות, העיקר שתקוע באצבע, אפשר להסתדר עם נטילת ידיים, אם זה קבוע, זה לא חציצה. הוא מצא את המציאה, הוא לא רגיל ליהלום חדש. יגידו לו, אבל היהלום ההוא שמצאת אתמול, שעל פי הלכה הרי אלו שלו, בגלל התנאים, הוא יותר יקר, יהלום יותר גדול, יותר ענקי, הוא אומר, כן, אבל את זה אני הרבה יותר אוהב, זה היהלום שאיתו התחתנתי עם אשתי. מציאה, בן אדם שמקים בית בישראל, הוא זוכה למצוא את המציאה שלו, את החלק השני של הנשמה. אומר הגאון מווילנה, אם נמצאו דבריהם מכוונים. העדות היא כל אחד בלשון שלו, טבעי, ספונטני, אמיתי. אתה רואה שמדברים מהרגש. הם באמת ראו כאן מקרה, וזה מקרה חמור ומקרה חריף, אבל צריך לומר לבית הדין. נמצאו דבריהם מכוונים, עדותן קיימת. אבל אומר הגאון מווילנה, פה לא הייתי צריך למצוא דבריהם מכוונים. מילה, מילה! יותר מדי שקוף. מילה, מילה הם התאמנו, שילמו להם הרבה, או יותר מכסף לפעמים זה תאוות הכבוד או תאוות השנאה בשביל לדפוק את ההוא, זה עדיף אם היו נותנים להם 2,000 שקל פה לדקת דיבור. הם רצו לדפוק את ההוא, והם ישבו והתאמנו על זה שבועות שיצא להם בדיוק את אותו הנאום. והם באו ונתנו לי כאילו תוקי מדבר אחד אחרי השני. אומר הגאון מווילנה, לא הייתה לי כאן הילה או ראייה. לא מצאתי איזשהו הבדל, אתה מדבר ברחוב אלנבי ואתה בדיזינגוף, לא. לכן לא יכלתי לשלוח על בית הדין מברק שזה פסול, פשוט צעקתי עליהם, אתם מדי שקר והם הודו לי. אם נמצאו כאן, לא נמצאו, זה שקוף שהם תכננו את זה מראש. אנחנו יודעים שמשה רבנו, האחרון שמפחד, האחרון שהייתה לו דאגה, שהייתה לו עירה ממישהו. אפילו על ים סוף, הוא אומר להם, השם ילחם לכם, אל תערצון, אל תיראון. כל הנזיפה במרגלים היה שהם פחדו מיושבי הארץ. איפה הביטחון שלכם? איפה האמונה בבורא העולם? אתם עמו וצון מריתו, והוא רואה הנאמן. איך שייך? העדר כולו יכול לפחד אם הרועה שלו חלש מהרועה השני, אבל אם הוא חזק יותר, יש לכם איזה בגידה בריבונו של עולם לפחד. ופתאום כאן, מול קראנו, סוף הפרשה, משה רבנו מפחד, עד שהקדוש ברוך הוא אומר לו על אוג מלך הבשן, אל תראה אותו כבידך נתתי. משה רבנו חשש, כפשוטו, פחד מאוד מלך הבשן. משה רבנו גובה 10 עמות, תחשבו בערך 5 מטר. קפץ עוד 10 עמות, המקל שלו עוד 10 עמות, ביחד 30 עמה, מגיע לקרסוליים של אוג מלך הבשן, לקח אר שלם והרים אותו. מה נגיד? הוא פחד ממנו. עונה כזה מלך, עוד מי ימי נוח, מי המבול הוא איתנו. סיחון ואוג אחים היו, מי המבול? על אוג הוא היחיד שכתוב שהוא ניצל מהמבול. אז איך סיחון גם ניצל? אז בפשטות כתוב שהוא היה בתיבה עם אחת מבנות נוח. יש מדרש כזה, הוא היה עם אחת מבנות נוח, ומשם יצא, מאחד מבני נוח עם הבנות, ומשם יצא סיחון, וסיחון ואוג אחים היו. אוג נולד עוד לפני המבול, וסיחון נולד בתלווה, הם השניים היחידים שבעצם עברו את המבול, אוג מההתחלה עד הסוף וסיחון מהחלק. ענקים! אז לכאורה משה רבנו פחד, אבל משה רבנו שכל כך בוטח בקדוש ברוך הוא, האם יש הבדל לקדוש ברוך הוא? מה? ברוך אתה הדיוני אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נכון, אתה שואל יפה.
ומשם לומדים שכשהעולם בצרה, גם אם אתה מסודר בממד, מסודר בטבע, אז נכון, נכון. בכל שנות הרעב, כך כתוב, נכון? אבל יש כל מיני תירוצים. או שעוד לא, או מי שעוד לא קיים פירה ורבייה, יש כל מיני מקרים. טוב. לא תארצון ולא תראון מהם, השם אלוקיכם, הוא ילחם לכם. משה רבנו לא מפחד, והוא יודע שמבחינת הקדוש ברוך הוא אין הבדל בין בן אדם בגובה של מגדל התאומים שהיו, או מגדל התאומים של עכשיו שאינם. והוא יודע שלקדוש ברוך הוא אין דבר כזה לבקש מריבונו של עולם פרנסה, תחסה לי את המינוס. תרקש מיליוני דולרים, שלקדוש ברוך הוא על הבוקר להביא לך הפתעה, 1,000 שקל שלא תכננת, או להביא לך 100 מיליון שקל שלא תכננת, זה אותו הדבר. איך יכול שמשה רבנו פה חושש? הרמב"ן שואל את השאלה ומתרץ שמשה רבנו חשש מהזכות של עוג מלך הבשן. כמו שקורח היה בטוח בזכות שלו שעוד 10 דורות חנה ושמואל, משה רבנו חשש מהזכות של עוג מלך הבשן. מהי הזכות של עוג מלך הבשן? ויבוא הפליט ויגד לאברהם. כאשר 4 המלכים, 4 מעצמות העולם, באו ונצחו את 5, הם שבו בשבי את לוט, אחיינו של אברהם אבינו. ואברהם היה משפחתי ומאוד היה חשוב לו להציל את אחיינו. ומי הוא זה שבישר לו על השבי, הוא בכלל לא ידע. מי הוא בא, הכל קורה שבא ואמר לו, עוג, ויבוא הפליט, היה אז נער צעיר, והלך לבשר את אברהם. יש לו זכות. יש לו זכות. אברהם, אבינו, לעשות רצון הצדיק. לבוא לצדיק הגדול ולשמח אותו, ולתת לו אינפורמציה חשובה על משפחתו. יש לעוג מלך הבשן זכות מיוחדת, שהוא עזר לאברהם אבינו. כן, אבל לא תקבל לעזור, תקבל משהו אחר. נשאל את השאלה, שואל דעת הזקנים מבעלי התוספות, בדיוק מה שאתה שואל. פרעו, אחר שהיה תקופה קצרה עם שרה ולא הצליח לגעת בה, היה קיר שלם בביתו תמונה של שרה עמנו. בחיים נורא אישה יפה כזו, יופי היהודי, האצילות, המידות הטובות. עוג מלך הבשן חמד את שרה, כמו העורב. עוג מלך הבשן חמד את שרה. הוא בא ואמר, אני אלך לאברהם אפילו, אני יודע שהעם ישראל, אין דבר כזה צבא הגנה לישראל, זה לא מתאים, צבא התקפה לישראל. אני יודע שהעם ישראל האלה אין להם בשביל פדיון שבועים להציל את אח שלהם, הם ימסרו את הנפש. יש כאן 4 מלכים, 4 צבאות שניצחו את 5, 4 ביחד שכל אחד מהם יכול להיות הצבא החזק ביותר בעולם, ביניהם אני לא יודע מי יותר, אבל ביחד הם החזקים ביותר בעולם, ויבוא אברהם לבד. וילחם בהם, וינסה, ויתאבד. אין סיכוי שהוא יחזור. אבל את שרה הוא לא ייקח איתו לקרב, ישאיר אותה מאחור, ג'נטלמן. ואני נשאר לי את שרה, זה היה החשבון של לוק. שואל דעת זקנים מבעלי התוספות, מנכדים, תלמידים של רשי. הוא שואל, אם עוג מלך הבשן, לא רק שלא יתכוון לעזור לאברהם, להציל את משפחתו, הפוך, הוא יתכוון לקבור אותו, שגם לא תישאר בשבי, ושאברהם יישאר שם קרוב, ואני הרווחתי את שרה, איך יכול להיות שזו זכות, ומדוע משה רבנו חשש עוג מלך הבשן? אם הרמב"ן מיישב לי שכל החשש שמשה רבנו אך ורק מהזכות של ויבוא הפליט ויגד לאברהם, יהודי פעם עשה טובה לגדול ישראל, זה יכול להציל אותו ממוות שנים קדימה, מהמבול, מהכל. אבל איך ייתכן? למה זה הציל אותו מהמבול? ולמה עכשיו משה חושש ממנו שכל המלכים נפלו ורק הוא לא? כי יש לו את הזכות שבבוא הפליט ויגד לאברהם. הוא התכוון לרע, הוא התכוון לקבור את אברהם ולקחת את שרה. מיישב הדעת זקנים. מיישב הדעת זקנים בסוד אחד גדול מאוד. הוא אומר, סוף סוף אני אסתובב זכות על ידו. אנחנו צריכים לדעת. הזכות שבן אדם יש לו חלק בקידוש השם, הרי מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא צרפה למעשה, מחשבה רעיין הקדוש ברוך הוא צרפה למעשה. הזכות שיש לבן אדם שהוא חלק בקידוש השם, הוא לא יודע, הוא פעם זרק צדקה ובזכות זה יש איזה מקום שיש יורי תורה. בזכות זה יש מזגן ואנשים לומדים תורה ומקדשים שם שמיים. הוא אפילו לא זוכר. הוא פעם הלך, היה לו תור באיזשהו מקום ובלי משקפיים, שמירת העיניים, אבל הוא הלך ו... עזר שם הרגע להרים משהו, התנהג יפה, דיבר שונה לילד שלו ממה שברחוב. ראו אותו ואמרו, וואו, הדוסים האלה. בן אדם יש לו חלק בכוונה או לא בכוונה, או אפילו כאן בכוונת זדון הפוכה. יש לו חלק בקידוש השם. משה רבנו ראה את הזכות ואמר, זה יכול לעמוד לו ולזרעו ולדורותיו אלפי שנים קדימה. אברהם אבינו הולך למלחמה לבד, ממש לבד.
ממש לבד, והוא ניגש למלחמה עם ארגז חול. הוא זורק אותו והחיצים הופכים לחרבות, והוא מנצח את הצבאות החזקות ביותר בעולם. איזה קידוש שם שמיים. מה כולם הכירו את אברהם הזה? אברהם היה יהודי. לא התגייס, לא היה לו שום ניסיון בקרב, שום ניסיון במשילות. היה לו אשל, אכילה, שתייה, לינה. היה לו ביחד עם שרה, ואברהם מגייר את האנשים, ושרה היא מגיירת את הנשים. זה כשאברהם בן 52, 2000 שנה מבריאת העולם, שמתחיל להיות תורה ואמונה בעולם. אברהם מגלה לאנשים את הקדוש ברוך הוא, אכלתם, סבתם, עכשיו רוצים לשלם, פלוס 12% טיפ. הוא אומר להם, לא, התשלום הוא ברכת המזון. למי? למי שנתן לכם את האוכל. מי הוא זה? מי נראה לכם ברא את העולם? מי נראה לכם סידר כאן את הכל? השמש היא שוקעת בסוף היום, במזרח, במערב, הירח, בסוף הלילה הוא איננו. וגילה להם אברהם, הבינו את הקדוש ברוך הוא. אז ידעו שישנו איזשהו יהודי, בעל חסד, ארגון כזה, שאני יושב בחברון, לפניכם בבאר שבע, יושב איזשהו יהודי, בעל חסד, לא שולט על העולם, אין לו כוח, אבל הוא נחמד כזה, מיסיונר, במושגים של אז. והכירו אותו, הרבה נתקלו בו, הרבה עוברי דרכים עברו אצלו, לפחות שמעו ממישהו שעבר אצלו. תופעה חדשה, בן אדם לא קם בבוקר וחושב על עצמו, אלא חושב רק לעשות טוב לאחרים, והתשלום הוא שתאמינו בבורא עולם. הרבה שמעו מאוזן אחת, יכול להיות שיצא להם מהאוזן השנייה. כמה אנשים יצא להם לעבור באיזשהו שיעור, באיזשהו סמינר, באיזושהי דרשה, או פעם בטעות נפתח להם הרדיו והשאירו 5 דקות דלוק כי לא ידעו להעביר רציף. נכנס כאן, יצא מהאוזן השנייה, לפעמים נשאר איזשהו רושם, לא חזרו אליו. פתאום אומר לך בעל תשובה, אחרי שנים חזרתי לזה. פתאום אנשים אחרי שנים, רגע, היה עכשיו מלחמה, מלחמת עולם. מלחמת עולם בין הצבאות האדירים ביותר, איגוד של 5 כנגד 4, וארבעה ניצחו. והעולם כולו פתח עם זה את המהדורות. הנה הצבאות החזקות, העולם עבר שלטון, מלחמת עולם. ואז שומעים שמגיע בן אדם יחיד, וניצח את כל 4 המלכים. מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו לי בו לעשות כן? אברהם אבינו, אברהם העברי, כולם מעבר אחד והוא מעבר שני. זה המוזר ההוא, התימוני, שאומנם לא התווכחתי איתו כי הוא נתן לי אוכל בחינם, אז אמרתי את ברכת המזון ויאללה, הוא אמר להתכוון, השם היה הרבה ויהיה אדון הכל, כיוונתי. זה הוא? וואו, יש לו כוחות, הוא מיוחד. פתאום אתה מתחיל לשמוע. כשאתה משכנע בן אדם באמונה, אתה אומר לו גם ההוא. כמו שחקנים שחזרו בתשובה, אז אתה בא ליהודי ואתה אומר לו, גם הרב אורי זוהר חזר, גם יהודה ברקן חזר בתשובה, פתאום זה מדבר אליהם, הוא עשה משהו. גם במושגים של העולם, במושגים של כוח, של כלכלה, פתאום הוא נהיה כבד בכסף במקנה, במושגים של שלטון, של ניצחון, גם ניצח אותם, גם הביא את אחיינו בריא ושלם, הציל אותו מכל סדום. וואו, מי זה? זה אותו יהודי? אני יודע איך היה נראה, עם הג'לביה, עם הארוך, זה אותו יהודי שגילה לנו את הקדוש ברוך הוא. איזה קידוש השם היה בעולם, אדיר. קידוש השם בממדים. ויבוא הפליט ויגל לאברהם, אוג מלך הבשן, אי אפשר להתעלם מכך, שהוא התכוון לרעה, אבל הוא היה בורג בקידוש השם האדיר הזה. הוא היה בורג, הוא היה שליח שלא במתכוון, שבמתכוון הפוך, בקידוש השם האדיר. שמשם אנשים התחילו להאמין, להכיר את ריבונו של עולם. מזה חשש משה רבינו. יש לו חלק בקידוש, הוא התכוון הפוך, אבל יש לו חלק בקידוש השם אדיר כל כך, חשש משה רבינו מלהילחם בו. זכויות זה הדבר היחיד. גם יעקב שוויר ויצר לו, הוא פחד מעשיו, הוא פחד להרוג או להרג. למה הוא פחד להרוג? למה הוא פחד להרג, סליחה? להרוג אני מביא. למה הוא פחד להרג מעשיו? הרי הוא יש לו ביטחון בריבונו של עולם. הוא פחד שיש לו זכות של כיבוד אב. ויכול להיות שהוא התכוון לכן, התכוון ללא, פחד מהזכויות. על אבון חילול השם, כתוב של שתשובה מחפרת, ויש שתשובה תולה ואיסורים ממרקים, ויש שתשובה ואיסורים תולים ומיטה מחפרת. על אבון חילול השם לא החולי ולא האיסורים ולא תשובה מחפרת, אלא כתוב רק המיטה. אבל יש פתרון. לתת קידוש השם כנגד. הבאת תומה, תביא קדושה. להביא קונטרה של קידוש השם כנגד. קידוש השם כנגד. אולי פעם סיפרנו כאן, אולי לא, אני לא זוכר. שמעתי את זה לא מזמן, בשבת, שעשינו אצל ידידי הרב גריינמן כאן בבני ברק, משפחה שהגיעה ממיימי. מלבד אבי המשפחה שהביא איתו את רעייתו, את הבן בר מצווה שפעם ראשונה בחיים דורך בארץ, פעם ראשונה בחיים שומר שבת, הביא איתו בן בר מצווה, אח של הבר מצווה, בת הזוג של האח,
אחלה חששתי מיהודיה, התברר שכן, כל יושבי השולחן היו יהודים, ואבא ואימא שלו, של אותו בן אדם. שאותו בן אדם התחיל טיפה להתעניין, מבעל הסולה, מהאשלג, אבל כל היושבים מסביב, זה הפעם הראשונה בחיים שיושבים משולחן שבת. והוא נהנה, היה לו חלום לקרב אותו. מגיע כאן לבני ברק, אחר כך ירושלים, הוא הבין שירושלים לבני ברק, הגיעו במיוחד ממיאמי לחגוג כאן דבר מצווה. הבאנו איתנו יהודי בשם הרב ישראל תם. הוא יהודי מיוחד שהוא מלמד תשבר, מלמד ילדים, לוקח אותם למבחנים, הוא טוען שילדים, ולא דווקא מחוננים, הוא אומר, אפשר מחוץ למסגרת התלמוד תורה, הספק אדיר שהוא מספיק איתם, אולי דף בשבוע, לא יודע כמה, ובוחנים אותם מבחני סיכה, הוא הלך לרב חיים פיינשטיין, כל מיני גדולי ישראל, הוא אוהב להשקיע בתשבר. והבאנו אותו שידבר לחתן הבר מצווה. הבעיה שהוא ידע רק עברית. הרב ישראל תם, תימני, דיבר עברית. הילד, חתן הבר מצווה ואביו, אומנם יודעים אנגלית, הם גרים במיאמי, אבל הסבא והסבתא רק רוסית, כי הם בברית המועצות, וממש לאחרונה ירדו לשם. אז היה מאוד נחמד, הוא דיבר בעברית, אשתי תרגמה, היא דיברה אנגלית, והאבא שם במשפחה דיבר ברוסית. אז כל משפט עבר שלוש שפות, אז הסיפור הזה נכנס לי פה, אני לא יכול לשכוח אותו, למה אתה יושב בשולחן, אתה שומע את אותו סיפור בשלוש שפות. אבל את העברית, האנגלית, איכשהו הבנתי, את הרוסית כבר לא היה נורא, כי זה פעם שלישית, אז אולי למדתי רוסית קצת. נכנס לך מה שנקרא מכל החורים, ואתה גם בודק שהתרגום נכון. בסדר. הוא אומר, היה יהודי, אחד מעמודי התבר של קהילות הקודש בירושלים. אולי סיפרנו את זה כאן מזמן. אולי זה היה מוצאי שבת של אותה שבת. בקיצור, הוא היה סגן הגבאי בבית הכנסת, יהודי מבוגר. הוא סגן הגבאי בבית הכנסת בירושלים, אבל היה לו מנהג מוזר מאוד. ורב הקהילה זה מאוד הפריע לו. לא פחד להעיר לו, גם היה מבוגר מרב הקהילה בכמה וכמה שנים, וגם היה לו תפקיד חשוב בבית הכנסת, והתחרה על הבן אדם הראשון שמגיע לתפילת שחרית באופן קבוע, קשה היה להקדים אותו. וגם יוצא מאוחר מהתפילה, נמצא כמו שצריך. אבל היה לו מנהג מוזר שבברכת הכהנים שבחוץ על הארץ נוהגים יש רק ביום טוב, רק במוסף של יום טוב, וכולם אומרים אחר כך יישר כוח ותודה רבה לכהנים כאן בארץ, ברוך השם, כל שחרית של יום חול וכל שחרית מוסף שבת, יום טוב ברכת כהנים. והיהודי יש לו מנהג, הוא לא פספס. הוא דאג בחיים שלו לא להיות, באותו בית הכנסת, מאז שהרב מכיר אותו בקהילה, לא להיות חלילה וחס נוכח בברכת הכהנים בבית הכנסת. רגע לפני רצה, יש הלכה שהכהנים צריכים לעלות לדוכן כבר ברצה, אם לא צריך לצאת החוצה. ברגע שהוא רואה את הכהנים עולים, יש כהנים לצאת מבית הכנסת. שים שלום, הוא חוזר. רצה, הוא יוצא, שים שלום, הוא חוזר, קבוע. לא יודע אם הוא שומע מודים דרבנן, אולי מה החלום. קבוע, הוא לא נמצא בברכת כהנים. הוא לא כהן. הוא לא כהן, מה שידוע לי. הרב החליט לנצל איזושהי שבת בר מצווה עמוסת מתפללים בבית הכנסת. היה קשה לברוח, והרב בעצמו יצא מהמקום ונצמד אליו, לאותו קשיש. נצמד אליו שלא תהיה לו אופציה לברוח. הרב חשבן, יש לו מימינו ומשמאלו. האופציה היחידה לברוח היא לתת לרב דחיפה ולרוץ. ומתחיל רצה, והוא ניסה הזדמנות, אולי רגע הרב ילך מטר ואז, אבל לא. ומתחילים מודים, עודים דרבנן מתכופפים, הוא לא היה לו ברירה, הוא נתן לרב דחיפה, רץ את בית הכנסת. הרב חיכה לו בסוף הקידוש, נתן לו קצת מהקוגל, מהארינג. הרב חיכה לו בסוף הקידוש של חתן בר המצווה, הוא ידע שהוא בסדר, הוא לא יוצא מהראשונים מבית הכנסת. והרב התיישב והרב אומר לו, ידידי וראי, ידידי וראי, אנא ממך, אתה לא חייב. לא קראתנו שום ברית. אני מסוקרן לדעת מה... מהי ההתנגדות שלך לברכת כהנים? גדולי ישראל באים לבקש מהם ברכה, אפילו נשים, לכו לעזרת נשים, ברכת כהנים. הקדוש ברוך הוא אומר, ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. פירוש א', אני עצמי המברך, פירוש ב', אני אומר אמן, אני מסכים עם השליחים שלי. ברכת כהנים, הקדוש ברוך הוא תכוון, יברך לך השם וישמרך בנכסים, וישמור אותך מהצרות, ייתן לך חן, תצא חן בעיני אלוקים ואדם, וייתן לך, יישא השם פניו אליך, ימחה לך על כל האבונות, וייתן לך שלום, שלום זה שלמות, זה הכל, ייתן לך שלום בית, בריאות, חינוך, פרנסה, לא מלחמות, הכל, תנצל מכל. ברכת כהנים, הקדוש ברוך הוא נתן כוח מיוחד, ולא משנה מה טבעו של הכהן, זה הקדוש ברוך הוא עומד מאחורה, אני אערב לברכה הזו. אמרו גדולי ישראל, מה אתה רוצה מני? לך לבית כנסת לברכת כהנים. מה יש לך נגד הברכה הזו?
הוא אומר לו, כבוד הרב, אם יש לך דקה או שתיים, אבהר לך. הוא אומר לו, כבוד הרב, אני מגיע משם. אתה רואה, לפי גילי, זה לא חידוש, אני מגיע משם. הייתי באיזשהו מחנה עבודה. זה לא היה מחנה מוות, מחנה עבודה. כמה מחנות עבודה היו לימח שמם וזכרם בתקופת מלחמת העולם השנייה? אתם יודעים מספר? לא מוות, עבודה. מה זה עבודה? היה מחנה עבודה שלא הסובבו גופות בין האנשים. כמה מחנות עבודה היו להם ברחבי אירופה? ימח שמם וזכרם, בין שנת תרצח לשנת תשנ"ה, סך הכל 7-8 שנים. כמה מחנות עבודה היו להם? 45,000. אמר לי, זה הרבה עוד אחד לא יגרסד. הוא בדק, לא יודע אם הוא יודע את כל השמות, הוא יודע הרבה. 1,000 מחנות. אנחנו מכירים כמה. יש מחנות שלמים שלא נשאר אחד, שרידו, אגב, לא כולם היו יהודים. לא בכולם היו יהודים. אבל יש מחנות שלמות שלא נשאר בהם שריד ופליט. חמת עולם. 45,000 מחנות. הרב מודח הנוי גרשל באוזניים שלי. בכל אירופה. בכל אירופה. בכוונה בגרמניה הם לא אהבו, דווקא במזרח אירופה. אני הייתי איתו ביחד בחלק מהם. ואז הוא אמר לנו את זה. כמה בכל מחנה. כן, בסדר. כל מחנה זה מחנה. עוד לא החזרנו, היהדות עוד לא החזירה את מניין היהודים שהיו לפני המלחמה, אתם יודעים? מדברים היום על אזור ה-15.5 מיליון, טוענים שהיה כמיליון יותר, כ-16.5. עוד לא החזרנו את כמות היהודים, בואו נגיד שההתבוללות באמריקה גם תרמה לזה לא מעט, גם תרמה לזה הרבה מאוד, אבל עוד לא שבנו לכמות היהודים ברחבי הגלובוס ממה שיודעים, יכול להיות הרבה שלא יודעים, לא יכול להיות, יש. עוד לא ישבנו את כמות היהודים לפני המלחמה. אנחנו חושבים שהכל מסגשג והכל פורח. לוקח זמן לעבוד. לא יאומן השואה, החורבן. הוא אומר, הגיע איזשהו חייל אס-אס, אסף שונא ליעקב. לא היה לו רק עניין להשמיד אותנו, כי אנחנו חלילה מפיצי מחלות. תימח שמם וזכרם. היה לו עניין להתעלל. הוא אומר, והוא שמע שעשיתי איזושהי עבירה. הקצין אס-אס נכנס לצריף, היינו 80 אנשים. הוא אמר שפלוני, ניגש שם על איזשהו יהודי, עבר עבירה, נגד הצורר, נגד הפירר. ומגיע לו מוות, מתליה מול כולם, יוצא איתו החוצה. הוא אומר, ואני זוכר את היהודי. אומר לו, אתה הרי ג'נטלמן, אתה גזע ארי, אתה נאור. תימח שמך, אין לך את המושג של בקשה האחרונה, שכחת מהדבר הזה? בן אדם, אתה הולך לקחת לי את החיים. אתה לא הולך להפוך לא את אשתי לאלמנה ולא את בניי ליתומים, כי אותם כבר לקחת מזמן. אבל תן בקשה אחרונה. הוא אומר לו, קח בקשה אחרונה. הוא צוחק עליו, מה אתה רוצה? חצי פרוסת לחם? אני ארגן לך. שואל אותו, מה אתה רוצה? מעיל ללבוש לי שתי דקות להרגיש נעים, אני אתן לך את שלי. הוא אומר לו, הבקשה האחרונה שלי, יש דבר מיוחד שהקדוש ברוך הוא נתן לי, שהייתי מקיים תקופה ארוכה ולאחרונה אתם לא נותנים לי. אני מבקש שאני כהן. ויש כאן מתוך ה-80 בצריף כמה וכמה יהודים, אני לא הכהן היחיד, ואני לא היהודי היחיד, ואני מבקש לתת כאן ברכת כהנים פעם אחרונה בחיי. שואל אותו כמה זמן זה ייקח, הוא לא דקה וחצי. והוא פורס את ידיו, תלית לא הייתה, והוא מתחיל, יברכך, השם וישמרך. אומר אותו יהודי שמספר את הכל לרב כאן אחרי הקדוש בשבת בר מצווה בבית הכנסת בירושלים, אני הייתי שם אחד מה-80 אנשים, והייתי בקהל. ואני זוכר, וישמרי איך, והסתכלנו אחד על השני, כמה שידענו שאנחנו יהודים. נגיד אמן בכל, אולי סופנו יהיה מר. אבל קידוש השם, בוא נגיד אמן, גם שהוא ישמע שאנחנו באמת יוצאים פה ידי חובה. אמן חרישית. יאר השם פניו אליך וירחונך, הוא אומר, האמן כבר עלה טון, העזנו יותר. עיסה, אתה יודע שבאמת המשפט האחרון שלו, עיסה השם פניו אליך, וישם לך, אומר, אני לא אשכח את הבן אדם. רק היה אומר לקנות בו באותו רגע, ראית שהוא בדרך לעולם שכולו טוב, הוא כבר היה למעלה, הוא יודע, זו המילה האחרונה שהוא מוציא מהפה, אבל זה גם השם של הקדוש ברוך הוא, והוא מברך יהודים. הוא גם בן אדם למקום, גם בן אדם לחברו, מה יותר טוב מלעשות טוב ליהודי אחר, להעניק ברכה ברגע האחרון. הוא אומר, וכאן הוא כבר העלה את הטונים, אולי לא ממי לפחד. שלום, וכולנו ביחד, אז הוא אומר, הגויים יצטרפו אלינו. אמן, ימח שמם וזכרם, ועלתה נשמתו למעלה ושערה השמיים הלא באחד כי אם בשלום. הוא אומר, כבוד הרב, אני יצאתי משם, מהבודדים שיצאו, ואני עזבתי הכל. והיו שדיברו על פלסטין, והיו שדיברו לחזור,
לפולין, להונגריה, לרומניה, למאיפה שהגענו. הוא אומר, אבל אני החלטתי ארצות הברית רבתי, את עם הרקע. הוא אומר, והגעתי לשם הרב במחילה, בעקבות תורתו, אמר, שאלתי את הרב אם הוא מוכן להקשיב. כלום. לא דרכתי בבית כנסת בארצות הברית, לא בכיפור, לא בשבת, ואני יושב לי במסעדה ארוחת צהריים, גם אמרתי שאני לא אקים משפחה ולא אביא יהודים לעולם שכזה, לא אביא ילדים לעולם שכזה. ואני רווק, גלמוד, הצלחתי בעסקיי, ברוך השם, יושב איזושהי מסעדת ביניים, בין פגישות, ביום עסקים מלא, טיים מזמני בארצות הברית, אין חופשות, חופשת לידה שם אפילו, הכי פחות בעולם נדמה לי, 6 שבועות. שווייץ נותנים לך שנתיים. שנתיים, אמרה לי איזה גברת משווייץ, איזה סכומים. משכורת חודשית ממוצעת פה בערך זה יוצא, שהיא הולדת מקבלת שמה לשנתיים על עצם זה שהיא ילדה. למה אין שם ילודה והם רוצים כמה שיותר. ארצות הברית זה הפוך. הפוך, מבחינתם אם היה אפשר מה היה חדר לידה, למשרד, לעבוד, לשבת מול מחשב, חבל, כל הזמן, שער הזמן זה בזבוז. הוא אומר, כבוד הרב, עזבתי הכל. עזבתי הכל ואני יושב שם במסעדת בעיניים כזו, בארוחה עסקית צהריים, ואני ממתין למנה שלי, והיא קצת מתעכבת. וכשהיא מתעכבת, אני פתאום חושב עם עצמי. עוד לא היה, אז היום בן אדם איבד את היום המוח יושב, ואתה כל היום במכשיר שהופך אותך לטיפש ואידיוט מושלם. הוא אומר, אבל אז עוד היה מושג של לחשוב עם עצמך. והמנה מגיעה. ותוך כדי שהיא עוד מתעכבת, הוא אומר, לא יודע מה קרה לי, פתאום אני קצת מרחף, קצת עייף, נצמות לי העיניים ואני חוזר כמה שנים אחורה. ואני רואה את היהודי הזה עומד מולי. לא יכלתי להסיר ממנו את המבט וזה נחרט במוחי, וחשבתי כבר שכחתי מזה. ואני רואה את היהודי הזה עם הכאילו טלית, והיא חונקה, ואני במסעדה שם לב את עצמי, אומר, אמן, וישם לך. אז תוך כדי המלצר כבר מגיש לי את הבשר הלבן שהזמנתי, ואני מוצא את עצמי, שומע אותו, אומר, שלום. הוא אומר, השלום הכי יפה ששמעתי בחיים שלי. ואני מוצא את עצמי במסעדה. לא, בשר לבן מולי, ואני ריק מכל תוכן, עם הרקע. ואני מוצא את עצמי, אומר, אמן. לוקח שטר של 100 דולר, משאיר את השלום על המנה, כולל טיפ, בורח מהמסעדה. הוא אומר, לא עבר הרבה זמן, אני כולי בסערה, הסובבתי שם ברחובות, לא ראיתי מימוני משמאלי, ואני מוצא את עצמי כאן בארץ הקודש. והרב יודע שאני עם הארץ, אבל יש לי בנים וחתנים, ברוך השם, תלמידי חכמים, מדרכי השם. לא חלמתי שאני אקים משפחה, ולא בארץ הקודש, ולא שישבו מולי ויגידו דברי תורה בשלוחן שבת, מחזירים אותי לבית אבא. הוא אומר לו, אבל הרב, מה שהחזיר אותי ליהדות, מה שחיזק אותי, מה שנכנס לי באוזן הזו, וחשבתי שיצא לי באוזן השנייה, אבל נחקק לי המון בלב, זו אותה ברכת כהנים. החמימות הזו, זה מה שהחזיר אותי, לא יכלתי לברוח. זה עקב אחריי ולא נתן לי ללכת לאן שרציתי, לאן שחשבתי. לאן שהשכל לקח אותי, אבל הרגש החזיר. והרגש והשכל ביחד. הוא אומר, כבוד הרב, אם אני עכשיו יושב בברכת כהנים, רגילה! אתם כאן בארץ, השתבח שמו לעד, כל בוקר יש ברכת כהנים ולפעמים פעמיים. אומר, אם אני יושב כאן והכהן יברך רגיל, ויוריד פתאום את הכל. ופתאום אני אשמע מישהו מאחורי חלילה מפטפט, ואז הדלת נפתחת, ואז ילד יבקש סוכריה. אני מפחד להתקרר, אני רוצה שאותו חום של ברכת כהנים יעטוף אותי וישמור עליי. אני חושש מללכת אחורה, אני חושש מלסגת, חושש מלהתקרר. לא אגיד שהוא עשה הלכתית, אבל תראו מה יחזיר אותו. שימו לב מה קידוש שם שמיים שאותו יהודי ברגעיו האחרונים, לא יודע אם היה להם איזשהו קשר, איך תדעו גלגול קודם, היהודי ברגעיו האחרונים בחר דבר אחד, לקדש שם שמיים. לא לדפוק את הגרמני, היו כאלה שרצו להשפיל ברגע האחרון. הוא ביקש דבר אחד ויחיד ברגעיו האחרונים, כמו שרבי ינקל'ה גלינסקי, שהוא חשב שכבר הסיפור נגמר והם סיימו את התופת בסיביר, ואז הוא ניגש לתפילה. ואמרו לו, מה תבקש מהקדוש ברוך הוא? מה תבקש? הוא שאל אותו, מה אתה רוצה לבקש ממנו? לבקש ממנו פרנסה, פרנסה למי? פרנסה למה? פרנסה כאן במדבר? תבקש ממנו בריאות? אנשים מעדיפים לא לקום בבוקר, רק שההלכה אסור לעשות את זה לעצמך. אומר לו, מה תבקש? תבקש שלום בית עם מי? לא יודע אם נשארה נשים יהודיות בכלל בכל העולם. אומר לו, מה תבקש? הוא אומר, אני דבר אחד ויחיד, אני מתחנן.
מתחנן ומבקש בקשה אישית שלי, ריבונו של עולם, והוא עמד וצעק, יש לי בקשה אישית מאום כדליבה, התגדל והתקדש שמי רבה לעשות, לקדש שם שמיים מה שאפשר. ואותו יהודי בקידוש שם שמיים המיוחד שלו, תראו, הוא החזיר למותיו משפחה שלמה של בני וחכימי, תלמידי חכמים, משפחות שלמות קדימה. משפחות שלמות קדימה. מיד אחרי המלחמה הזו של משה, אימוג מלך הבשן, פרק כ"א לפסוק כ"ו, כי חשבון עיר סיחון מלך האמורי היא, והוא נלחם במלך מואב הראשון, הפסוק מפרט לי את המלחמות שבין הגויים, שבין אומות העולם, על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון תיבנה ותיקונה עיר סיחון, כי אש יצא מסיחון וכו'. אומרים לנו חז"ל, על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, מי זה המושלים? ואותם בני סיחון, שכבשו כרגע את המעצמה, את מואב, הם באו וחשבנו שצריך דבר ראשון לקחת את העיר חשבון, ואחר כך את כל הממלכה. על כן יאמרו המושלים, אומרים לנו חז"ל, המושלים הם אלו שמשלו ביצרם, בואו חשבון, בואו נחשב חשבונו של עולם, הפסד מצווה כנגד שכרה ושכר עבירה כנגד הפסדה. מי אלו המושלים? בן אדם הולך במבוך, והוא לא יודע, אומר המסילת ישרים עם ימינה או שמאלה, הוא שואל את עיני הדור, את החכמים, את גדולי ישראל, את אלו שכבר מושלים ביצרם, אם אני הולך לעשות עסקה, ואני לא יודע אם היא תהיה נכונה מבחינה משפטית, או שכל מה שאני מרוויח בסוף יקחו לי בבית המשפט. עם מי אני מתייעץ? עם עורך דין. הוא מושל כבר בענייני המשפטים, הוא יודע כמה צעדים קדימה ממני. אם אני עכשיו מפחד עם הדירה שאני קונה, או העסקת נדלן שאני עושה נכונה או לאו, עם מי להתייעץ? עם בן אדם שיש לו ניסיון. לא עם בן אדם ששם שלט גדול, נדלן נא להתייעץ עם יוסי, יוסי רק אתמול פתח את המשרד, עוד אין לו נכס אחד על שמו בטאבו. אתה הולך למשרד שכבר יש לו 30 שנה ניסיון, והוא מבין בנדלן, והוא בן אדם טוב, ולא ינסה להפיל אף אחד, הכי טוב לפעמים זה לילה המבוגרים שכבר לא בתחרות עם אף אחד, כבר עשו את הקריירה, יותר טוב אם הוא קרוב משפחה שלך, להתייעץ איתו. כשרוצים להתייעץ ברפואה, הרי כולנו יוצאים מהרופא ויודעים שהוא שיער ולא 100% ולא 50% מה שהוא אמר. אבל לפחות הוא כן כמה צעדים מקדם ממני, יש לו ניסיון. בכל תחום להתייעץ עם בן אדם שיש לו אין חכם כבעל הניסיון. הוא עבר את זה, הוא הצליח, הוא הגיע לדרגה גבוהה. אם אומרים לך שהבן אדם הציל הרבה נפשות, אז תשאל אותו עכשיו איך לפעול, ולא בן אדם שלא הצליח. הולכים לרב פירר, כי יש כמויות של אנשים שאומרים, הוא כיוון אותי, הוא הציל אותי. עמוד החסד בדורנו. על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, אם יש לך שאלה איך לנווט את החיים שלך בשמה באת לכאן, מה לעשות כל רגע, כל דקה, כל שנייה, איך להשתמש עם החיים שלך, איך לחנך את הילדים, איך לפעול, איך להשתמש עם אשתך, איך עם עצמך, מה לעשות, לאן ללכת, ללמוד, לעבוד, כל דבר. על כן יאמרו המושלים, על כן, למי אתה הולך למושלים? לתלמידי חכמים, לאלו שכבר יש להם שנים של ניסיון ממך. צחקו עלינו שהקריירה אצלנו מתחילה כשנפטר הרב קניאבסקי, אמרו בתקשורת שהרב אדלשטיין בגיל 95 מקבל את ההנהגה, סליחה, זה רק כשנפטר הרב שטיינמן. חשבו שהרב אדלשטיין לוקח את ההנהגה, הם גם לא יודעים שהקדוש ברוך הוא מחליט גם ברגע האחרון מי לוקח. אבל הם צחקו עלינו שבגיל 95 בן אדם מתחיל קריירה. כן, אצלנו קריירה זה לא עם דמוקרטיה ולא עם קמפיינים, זה שכולם נוערים. שהרב שח פעם אמר, שאלו אותה כל מיני רבנים, איך יודעים? הוא אמר, השביל מחוץ לבית, כמה אנשים באים לכזה, זה מה שמכתיר אותו. לא התפקיד שהוא עומד מאחורה, ולא כמה תלמידים יש לו בישיבה, ולא אם הוא נבחר לרבנות כזו או אחרת. אתה רואה שהציבור, כשבאמת קשה לו, ציבור שהולך לגדול בישראל ועומד שעתיים בתור והרים לפני כן טלפונים, זה כשיש השם ישמור איזשהו ניתוח ראש בטוח, או שאלה כבדת משקל בחינוך, או כבדת משקל בשם לקרוא לילד, או בלעשות שידוך. אנשים ברגעים החשובים ביותר, בהחלטות הקשרות ביותר בחיים שלהם, הולכים לגדול בישראל. איפה יש את התור הכי ארוך בשביל? זה סימן שאנשים מרגישים, אחת זה משהו אישי. וזה לא עולה כסף יותר, אנשים לא חשבנו אצל איזה רב יעלה פחות הפדיון, ולא חשבנו גם מי יהיה יותר קרוב ויותר נגיש. בשאלות כאלו הולכים למספר אחד של המספר אחד. האנשים, האינטואיציה של האנשים, היא זאת שהחליטה לחמי. על כן יאמרו המושלים, כל אחד יבחר לעצמו בן אדם שהוא מסתכל עליו ואומר, הוא הגיע קדימה. הוא בדרך החיים שלו, בעבודת השם, בקרבה לאלוקים, הגיע קדימה, ולכן איתו אני אתייעץ. וכשאני בא ושואל את אותם המושלים ביצרם, את אותם גדולי הדור, מהו התרגיל?
מהו התפקיד? מהו הייעוץ שאתם יכולים לתת לי? איך גם אני אמשול ביצרי? איך אני באמת יודע מעצמי כשאני תקוע בימין ושמאל בחיים לבחור בצד הנכון? בואו חשבון, חשבון נפש. לעולם משפשפש אדם במעשיו בבוקר ובערב. גם במצוות אם אני עושה אותה מספיק טוב, וכמובן אם אני עושה טוב או לא טוב מצווה או עבירה. על כן יאמרו המושלים, מה מייעצים לי אותם גדולי ישראל? בואו חשבון, אומרים חז"ל, כל רגע חשבון נפש. לשאול את עצמי, זה לא משהו מפחיד, זה לא עכשיו לשבת בדיכאון, בסדר מוסר, ואם עליה אני... לא, חשבון פשוט, בן אדם בעל מכולת. יגיד לכם שלפחות שעתיים, שלוש ביום, תוך כדי שהוא עם עצמו, מסתובב, מתקלח, הוא חושב, אני כן טוב, אני לא, הספק הזה בסדר, או הוא סתם יקר, הוא עובד עליי. אז זאת היא ששומרת לי על הקופה בבוקר כשאני בתפילה. היא בסדר, או אולי עדיף לי להחליף אותה במי שהיא יותר זולה, אולי במי שהיא יותר יקרה ויהיה. הוא כל הזמן חושב על העסק שלו. ועסק כולל המון פרטים. החיים שלנו כוללים הרבה יותר פרטים, והם הרבה יותר חשובים, והם לא רק קורטים את גורלנו בעולם הזה, אלא לנצח נצחים בעולם הבא. אז אמר החפץ חיים שיהודי לא יכול לקרוא לעצמו יהודי אם עובר יום בלי שעתיים חשבון נפש. זה לשבת עם עצמי ולחשוב, אני עושה טוב, אני לא טוב. אשרי האדם מפחד תמיד, אהוב דברי תורה כתיב. איך היה השחרית שלי היום, בסדר או לא? אם אני חושב שבסדר, מה טוב? מה אפשר לשפר עוד? לא הייתה בסדר, לא להתייאש, לא לתת ליצר הרע להגיד עליך היום. אז אולי נלמד יותר חזק בסדר א'. אז המנחה שתהיה יותר, ומה לעשות כדי שמחר אני לא אגיע למניין ברגע האחרון ויהיה מהר לצאת, איך לייעל אותו יותר. הייתי בסדר בן אדם לחברו היום או שבטעות שמה כעסתי? וכעס זה נורא, כל הכועס כאילו עד עבודה זרה. אז מה לעשות כדי שמחר אני לא אבוא לידי כעס? הרי באותו רגע אני לא אתגבר אל עצמי, כי גם אתמול לא התגברתי. ואם היו מראים לי עכשיו איך הייתי נראה לפני 5 דקות, מה זה לא אני, לא יכול להיות. לחשוב, לחשוב חשבונו, לחשוב חשבון נפש. איפה אני עומד ואיך אני יכול להיות. כל הזמן, על כן אמרו המושלים, העצה היא ברור חשבון. אבל אני שואל את השאלה, שואל הרב דיסקי. הגאון הרב אליהו דיסקי. יש הרבה מלחמות, לא רק בהיסטוריה. בנביאים, בכתובים, בחמישה חומשי תורה עצמם. אולי אצל קדר אל העומר היה מתאים לומר, כשאברהם נצח את קדר אל העומר, היה מתאים לומר, על כן אמרו המושלים ברור חשבון. למה זה דווקא מהמלחמה הזו של סיחון ומואב, החלטנו להביא את הרעיון הזה, שכמו שכשבן אדם ניגש לקרב, למלחמה, הוא צריך לעשות חשבון נפש, אז כך גם בן אדם שהוא כל הזמן בקרב של יצר טוב ויצר רע, צריך כל הזמן חשבון נפש. אם הוא עובד נכון, זה עבודת חיים. זה עבודת חיים. עיקר העסק שלי בעולם זה העבודה, הבנייה האישית שלי, איך אני אבוא מתוקן למעלה. למה דווקא במלחמה הזו? מה היא מיוחדת שממנה למדו חז"ל? לכל פסוק יש פרדס, פשט, רמש, דרש, סוד. אז הפשט בפסוק הזה, על כן יאמרו המושלים, אלו שמושלי סיחון, בואו חשבון, תיבונה ותיקונה עיר סיחון, נהפוך את חשבון לעיר סיחון וככה נשלוט על העולם. מכאן למדו חז"ל על פי הדרש, על כן יאמרו המושלים, אלו שכבר משלו ביצרם, הם מלמעלה כבר רואים את סוף המבוך. מה הם מייעצים לנו שאנחנו עדיין מסתבכים? הייעוץ הוא בואו חשבון, תערכו כל הזמן חשבון נפש. אבל מה זה קשור דווקא למלחמה הזו? והוא אומר שני הסברים. הסבר ראשון, סיחון, חשבו שהם ייקחו את חשבון את עיר הבירה, הוא היה בטוח באותו רגע שהוא שולט על העולם. יש לפעמים בן אדם בחיים שהוא חושב, עקצתי משהו. הגלתי פינה, הגלתי פינה. אני עכשיו הצלחתי לעשות כאן איזה קומבינה, לעבוד על ההוא, לעבוד על האי, והרווחתי עוד 50,000 שקל. אדוני, נגזר עליך מראש השנה עד ראש השנה, בזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה עד ראש השנה. נגזר עליך בראש השנה שאתה השנה מרוויח סך כולל של 205,000 שקל, 205,957.48 אגורות. ואתה לא יכול להוסיף אגורה ולא להוריד אגורה. אתה יכול רק לפנק את השבתות, ימים טובים, ראשי חודשים, שזה לא יהיה חלק מהכלילה. ואם אתה חושב שעשית קומבינה ויצאת מוקדם מהתפילה בשביל להרוויח עוד 50 שקל, אז זה ילך לך ממקום אחר. אתה מחר תאבד את זה, אתה לא יודע אפילו איפה. אולי זה יכלול גם כואב שיניים. אולי זה יכלול גם כאב ראש שתצריך נבח לקנות נורופן במחיר של סופר פארם. אתה לא יודע איך. אתה חושב שקימבנת והגעת מאוחר לתפילה כי בדרך עשית טלפון שיסדר לך עוד כמה לירות, הפסדת אותם, נקצב לך בדיוק. אתה חושב שקימבנת והגלת שם פינה וגנבת איזה בן אדם, שזה לא גזל כי זה מותר, אבל זה אבק גזל, אבק ריבית, איזשהו אבק לשון הרע שעל ידו הבאת עוד 100,000 שקל.
לא, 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 205, 955, 88 אגורות, זה בדיוק מה שיהיה לך. כי אם בנת עוד 50, זה ילך לך במקום אחר, אל תדאג. יש רשות המיסים, יש מכונת כביסה שיכולה להתקלקל, יש תאונה קטנה ברכב, אל תדאג. גם ה-50 וגם ה-100 יכול ללכת במקום אחר. רק שנייה, בוא נתן את ההסבר על החשבון. הוא אומר, בן אדם לפעמים חושב, אני עשיתי ואני עבדתי וקימבנתי, יש חשבון מדויק, כל אגורה תלך לאן ואתה לא יכול להוסיף כלום. וככה בכל דבר. אתה חושב שאתה נהנה מהעולם הזה עכשיו, גם אם זה לא פינוק אסור, אבל לא שם לבלות את הזמן. אז יבוא לך מכיוון אחר. הם חשבו, סיכון היה בטוח, זהו, אני כבשתי את חשבון, אני הולך את כל העולם, מה הוא בסך הכל עשה? הקדוש ברוך הוא לא רצה שלישראל יהיה מלחמה עם מואב, כי אל תעצר את מואב, אסור לנו לקחת ממנו. אז הוא רק העביר את זה ממנו אליך, כי ממך סיכון מותר לנו לקחת, והנה זה מגיע לעם ישראל. אתה בסך הכל עבדת קשה, זאת, קיפלת הרבה חללים בקרב, בשביל מה? בשביל שטיק טק זה ילך ממך. מלא פעמים זה ככה, עושר שמור לו בעליו לרעתו, לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם הון, הוא חושב שהוא מבסוט, וואלה, זה המיליארדר, כולם מקנים בו, אין לו יום ואין לו לילה, והוא צריך שמירה, והוא לא ישן והוא לא נח, והסיבה היחידה שהשם נתן לו, הוא שומר את זה בשביל בניו, בשביל יורשיו, לפעמים, בשביל איזשהו בן אדם שהוא שונא, שבסוף התחתן עם אשתו אחרי מותו. לפעמים זכות באה על ידו, והוא אחראי על כל הכאב ראש האדיר הזה, והשכן שלו חי מבסוט, יש פרנסה פשוטה בבית, הרבה יותר טוב לו, ישן בלילות, הוא צריך זריקות בשביל ירדם, והוא קם בבוקר כל העולם עליו. לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לו את זה בשביל זכויות שהוא מחזיק, איך הכל ללמוד מאוד גדול. שמעתי על אחד אנשים שמחזיקים את הכותלים הכי גדולים בארץ, שאשתו ביקשה מהרב שטיינמן, היא אמרה לו, כבוד הרב, אומרים שהיא באה לרב שטיינמן ואמרה לו ככה, מה אני צריכה את המיליארדים, כמויות, מאות מיליוני דולרים. אומרת לו, כבוד הרב זה כאב ראש, ואין לי בעל, ולילדים שלי אין, אנשים מקנים בנו ואין כלום, ואני סתם מרגישה עין הרע, ואומרת לו, כבוד הרב, אני הייתי רוצה להפסיק עם כל זה. לא רואה את עצמה עכשיו חיה ביחידת דיור, אבל היא אומרת לו, כבוד הרב, מה אני צריכה? פנטאוס חמוד, סיינה ו-30 בחודש, מה אני צריכה את המאות מיליוני דולרים האלה? תן לי לחיות רגיל, לא רוצה לחשוב פעמיים כפי שאני קונה נעליים. אבל רגיל, אמר לה הרב שטיינמן, זה השליחות שלכם בעולם, של בעלך, ואת מאחוריו נווד ביתו, להחזיק המון אברכים, המון תלמידי חכמים מחזיקים, אחד מהמחזיקי קודלים הגדולים ביותר בדורים. הרב שטיינמן אמר, זה השליחות שלכם, לא באתם פה בשביל ליהנות. בעלך בא בשביל לגלגל את הסכומים הללו, תוך כדי הכל בסדר, תחשו ברווחה, זה התפקיד שלו, לא לשבת רגל על רגל. זה התפקיד שלו, להחזיק אברכים. על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון. דווקא מהמלחמה הזו שסיכון חשב שהוא סידר את כל העולם, זה היה רק מעבר בשביל שיגיע בסוף לעם ישראל. אל תחשוב שאתה יודע לקמבן ואתה תסדר ואתה תתאמץ, כי הקדוש ברוך הוא החליט בדיוק, כל דבר יגיע לאן. ואולי זה שאתה מתאמץ כל כך הרבה, זה רק בשביל שבסוף מישהו אחר ואתה לא יודע מי יקבל את זה, תעשה את המוטל עליך. אל תחשוב כוחי ועוצם ידי, תדע אין און מלבדו. זה פירוש ראשון. פירוש שני, אמרנו על רבי ינקל'ה גלינסקי. רבי ינקל'ה גלינסקי היה בישיבה בנוברדוק, והתקופות כבר היו אז שהתחילה מלחמת העולם, ועוד לפני החשש לחיים ומוות, היה מאוד קשה, הם יצאו ויבואו, והיה מחסור אדיר. גם ככה בישיבות היה עוני והיה רעב, ולא היה להרבה תלמידים מה לאכול, ובכלל לא היה מטבחים כמו היום. מי שזכה מעריכים אותו, מי שלא הלך לישון רעב. ואז עוד יותר בעולם פתאום היה חוסר בתבואה, חוסר בחיטה ושעורה, חוסר בפירות, בירקות, לא היה גידול, לא הביאו ממקום למקום. והיה מאוד מאוד קשה, תקופה כלכלית מאוד קשה לעולם כולו, משבר עולמי תוך כדי מלחמה. המדפים, גם אם יש אשראי, זה לא עוזר, כי הם מדפים בסופרים ריקים. והם שלחו את רבי ינקל'ה גלינסקי, הם אמרו לו, ינקל'ה, אתה קטנצ'יק, נמוך, אתה יכול להתפלח. לך לשוק. סומכים עליך שאתה תחזור עם כמה כיכרות לחם או כמה תפוחים, משהו זה הון בשבילנו, נשמור את זה. שלחו אותו. הוא חוזר אחרי שעה קלה, שואלים אותו, מה, ידיים ריקות, מה חזרת? הוא אומר, ידיים ריקות, אבל הבאתי לכם פה מוסר השכל אדיר. לא מצאתי שוק, הכל סגור. אבל הבאתי לכם מוסר השכל. עוד אני חוזר מאוכזב מהשוק, שכמעט כל הדוכנים סגורים ולא נשאר, אין מה לעשות עם פרוטה וגם לא עם הידיים ולא נשאר לחם על המדף. אני רואה התקהלות. הלכתי עם הזרם. אני רואה התקהלות ענקית בכיכר, וראש ממשלת פולין מביא חדשות, וגם התייעץ עם האומה מה לעשות. הוא אומר, ימח שמו וזכרו, הצורר הנאצי, הוא הרי מאיים על פולין. הוא מדי פעם בנאומים אומר שהוא יכבוש את פולין. והוא מבקש שנביא לו, הוא אומר, עכשיו אתם מביאים לי את חבל לייפציג, את העיר לייפציג,
אני יורד מכם, לפחות לתקופה. חבל לייפציג. כל הקהל חשב, מה השאלה? תן לו את העיר הקטנה הזו, לא נעים. היא עיר נחמדה, יש לנו שם הרבה הקרובים, אבל עדיף מהכל, עדיף ממלחמה, עקובת דם, מה הסיכוי שלנו, מול גרמניה, המעצמה האדירה, אנחנו פולין החלשים, תן לו. ראש הממשלה התנגד. ובנאום כיכרות כזה, הוא פנה לאומה ואמר, תקשיבו לי ידידיי, אני אוהב את פולין לא פחות אם לא יותר מכם. אם הייתי סומך על המנוול הזה, אסור להזכיר אותו עוד מדרש, אם הייתי סומך עליו, שכשהוא אומר לייפציג, הוא מתכוון לייפציג, זה היה בסדר. אבל הוא רוצה שניתן לו את לייפציג, וזה מקום אסטרטגי, כי יש שם מפעלי טבע, והוא יחסית גבוה, ואפשר דרכו. הוא אומר לייפציג, הוא מתכוון שניתן לו את לייפציג, והוא מתכוון לוורשה, ולקרקו, ולפיוטריקו, ולקשנוב. הוא רוצה שניתן לו את לייפציג בשקט, ואחר כך בקלות יותר. חבל לו על המאמץ, הוא צריך את הכלי נשק לשמור לאנגליה, לצרפת. מה לבזבז את זה על פולין? הוא אומר לייפציג, הוא מתכוון לפולין כולה. הוא אומר להם, יענקל'ה גלינסקי, תקשיבו טוב, על כן אמרו מושלים באור חשבון. הם ידעו, סיכון ידע שאם הוא רק לוקח את חשבון, היא עיר הבירה, היא האסטרטגית, היא גם תוריד את המורל וגם הכוח הביטחוני והכלכלי נמצא שם, ודרך חשבון הוא ייקח את הכל. יש היסטוריה של מלחמות, ככה זה עובד. החוכמה היא לקחת, מדברים עכשיו על ציר פילדלפי, החוכמה היא לקחת איזשהו מקום אסטרטגי, אחרי שהשתלטת עליו, זו עמדת כוח. אם שמה יש לך את התחנת רדיו, אם שמה... יש מקום שאתה יכול לקחת לפעמים 10 ערים שהם פחות נותנים לך עמדת כוח מעיר אחת קטנה שדרכה אתה יכול להשתלט. הם רצו את חשבון והם ידעו שדרכה, שימו לב בפסוקים, ייקחו את כל ערי מואב, הרי הם רצו את הכל בסוף. כי חשבון עיר סיכון, הם חשבו להפוך את חשבון לעיר של סיכון, מלך האמורי, והוא נלחם במלך מואב הראשון והוא רצה בסוף לקחת את כל ארצו. דרך חשבון. הוא אומר להם, רמי אנקלה גלינסקי, יצר הרע, אומר לי חשבון, הוא מתכוון לכל מואב. הוא אומר לי לייפציג, הוא מתכוון לוורשה וקרקו ופולין כולה, פולין היא ענקית. הוא אומר, יצר הרע מגיע לבן אדם עם סוכריה קטנה. פה תדבר פעם אחת בחזרת השעץ. אחר כך כבר לקח לו את כל התפילה. תצא רגע, מישהו שואל אותך מה נשמע באמצע הסדר, הרס לך במקום ללמוד 3 שעות, למדת רק את החצי שעה הראשונה. התחלת לפטפט איתו, בום, אתה שומע מנחה 1:15. היצר הרע מגיע אליך, מגיע לבן אדם. בהתחלה הוא מגיע רק תומך כשר, והרי אין איסור ב-SMS. ואז הוא מתקדם איתך ואומר לך, הרי אתה צריך את הפרנסה וחצי מסונן, ויש עכשיו סינון יותר טוב, והנה אתה יכול אפילו ללכת לבית הדין של החברה ההיא שמסננת, והם יגידו לך שלצורכי פרנסה ונעליים, והם כולם רוצים להרוויח עליך. המשפחות הטובות ביותר, האיכותיות ביותר, האיכותיות ביותר, היצר הרע הצליח להכניץ להם הביתה משהו. משהו, גם תומך כשר וגם זה לצורך פרנסה, וירדו לתהום והידרדרו ומשם קשה לצאת, יש גמילה, כמו סמים, צריך אחר כך ללכת לבית ספר לגמילה, והידרדרו ונפלו לתהום של התהום, והעצר הרע הוא חכם. הוא לא מגיע לאברך כולל או לאשת אברך ואומר לו הכל, הוא מתחיל איתו מלייפציג, תן לו את לייפציג, עדיף שירגע. הוא רוצה את ורשה ופולין, הוא רוצה להרוס לך את כל הבית. הוא לא רוצה שיהיה לך ילדים תמיד חכמים, הוא לא רוצה שאתה תהיה שקוע בלימוד התורה. ואנשים אומרים לי, ראיתי כאלו שיש להם ולא דרדר. קודם כל, אתה אף פעם לא יודע מה קורה בפנים. דרדר זה לא רק זרקת כיפה וגדרת פאות, דרדר זה גם יכול להישאר עם אותה חזות ואתה לא יודע מה קורה בפנים. דבר שני, בן אדם, ראיתי בני עלייה ומועטים. בן אדם צריך כל רגע בחיים שלו להתקדם. להתקדם ברוחניות. כל יום שלא התקדמתי, נסוגתי אחורה. להתקדם, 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 להתקדם. ואתה רואה כמויות של אנשים שעוצרים באותו המקום, וזה לא אני, שמעתי מגדולי ישראל, שהמכשירים הללו, גם עם יחידי סגולה, כי אין סיכוי, זה מדרדר. אבל גם אם בן אדם מצליח להישאר רק עם התומך כשר, או רק עם הסינון המקסימלי ביותר, ורק לצורכי פרנסה, להתקדם אי אפשר כשאתה בכיס. אז בגיל 25, יכול להיות שנתקעת. במקום כל יום להתקדם בעבודת השם ולהגיע למעלה, אנחנו פה בפרוסדור קצר מאוד, אם יש נתנו בהם 70 שנה ואם בגבורות 80 שנה, וכשאתה מאחל לבן אדם בגיל 97 אריכות ימים, הוא אומר לך מספיק לי שנה, שנתיים וכבר מציתי פה. זה כלום, זה פרוסדור קטן בשביל להגיע למעלה. וצריך להתקדם, להתקדם בעבודת השם, וכל יום שאתה לא מגלגל את האופניים ועולה מדרדרות אחורה, אם אתה לא חוצה לדוושה ברכב בעלייה, הוא יורד אחורה והעולם הזה הוא בעלייה. וכל יום שאתה לא מתקדם אתה נסוג. ועם המכשיר הזה, הוא ודאי עוצר אותך, הוא לא נותן לך להתקדם, הוא לא, אנשים אין להם זמן לחשוב, הם שם. הוא עוצר אותך, הוא אטומה אצלך, מה תעשה? היצר הרע חכם, הוא מכניס לך את זה. אני זוכר שדיברתי עם יהודי.
לפני שנים, הוא התקשר להגיד לי מזל טוב על, על, על לידה, אצלי במשפחה, אני מדבר על אזור 9 שנים. הוא התקשר להגיד לי מזל טוב. הוא אומר לי, אתה יודע שאתה מסבך אותי, הוא גר בחוץ לארץ, למה אתה מסבך אותי? הוא אומר לי, אני רגיל, כשזה קרוב משפחה, אני מאוד אוהב להגיד לכולם מזל טוב. הוא אומר, באמת, אני משפחתי, וזה יפה לו, כי קרבת משפחה כזו, רובם מעבירים הלאה. הוא אומר, זה יפה להגיד מזל טוב, אני לא אבוא לשמחה, אני גר בחול, לא אבוא בשביל, כן, ודאי לא לקידוש לבת, או אפילו לא ברית. הוא אומר, אבל אני, על הבוקר, אני מקבל איזושהי הודעה בקבוצה המשפחתית שנולד לזה וזה בת. אני שולח מזל טוב. שאלתי, מה הטלפון שלך? נתנו לי, אני שולח הודעה, אני רואה, אתה לא מגיב. אז שקלטתי שיש לך טלפון קשר, בוא נעת עוד מהחשוכים האלה. אז הוא אומר לי, אז אני מתקשר אליך, ואנחנו כבר מדברים 7 דקות בטלפון, אני לא רגיל לזה, הייתי שולח הודעה, הוא אומר, אתה מקשה עליי. ואז הוא הבין שאני אתחיל לתת לו מוסר, אבל אני לא נותן מוסר לאנשים שלא ביקשו, מי שבא לשמוע שמע, אבל סתם אני אתחיל לתת לבן אדם מעבר לים, מה אני יודע מה המצב שלו? אז הוא אומר לי, אתה יודע שאני, לא יודע איך הוא הגיע לזה, סוג של סגן גבאי, לא הבנתי מה, סגן רב איזושהי קהילה, ואומר לי על עצמו, הוא אומר לי, אני לא יודע כל כך הרבה הלכות, אבל הכל דרך הוואטסאפ אומר, הם שואלים אותי שאלות, ואני שואל את הגדולים ממני, ואם לא הוואטסאפ אין סיכוי, ואנחנו פוסקים הלכות דרך זה, הוא אומר לי, אני כל היום פוסק הלכות, הוא אומר לי, זה כלי קודש אצלי. אמרתי לו, אני לא מאמין, זה יצר הרע, אני לא מאמין, הקדוש ברוך הוא נראה לך לא יודע לפסוק הלכות בלי זה, בלי לדרדר אנשים באמצע? פרנסה. יעני, הקדוש ברוך הוא לא יודע להביא פרנסה בלי זה. פי, זה כפירה ענקית. זה סוג של כפירה. אני לא רוצה, יש, הרב אוזנר כבר אמר, הסינון המקסימלי, היה לו ראשי תיבות לזה. סינון מקסימלי, פרנסה ורק מחוץ לבית. איך הוא קרא לזה? אולי, לא זוכר, היה לו ראשי תיבות, תמיד ששאלו אותו זה מה שהוא אמר. וגם אתה יכול להגיד עוד עוד, שכל אחד ישאל את הרב שלו, כן צריך, לא צריך, אני לא יודע. אני יכול לומר לכם שהיהודי הזה, שאני מאוד אוהב אותו, עבר שנים, ואשתו חזרה בשאלה, וסיפורים שלמים. ברוך השם הוא קצת חוזר. אבל הוא אמר לי שזה כלי קודש אצלו. זה כלי קודש, דרך זה הוא פוסק הלכות. תאמינו לי, הקדוש ברוך הוא יודע שכולם צריכים הלכות, ושצריכים נגישות לרב, ויש לו דרכים אחרים להביא את זה. יש לו דרכים אחרים, ואל תכניס הבית המכשיר בשביל לעזור לאחרים. אנשים אומרים לי, אני מחזיק את זה, כי אמרתי למישהו, היה איזושהי תוכנית כזה בכל פסח, היה איזשהו בן אדם מאוד נחמד, נראה לי רבינוביץ' קוראים לו, לא יודע מי זה, שהוא, אולי אלפרי, לא זוכר, הראו לי שהוא מלפני החג עד אחרי, עשה כזה אצל הרבה אנשים שאחמדה יצא יש להם את המכשיר, שלשים אותו על מצב טיסה, יעני, אין לך אותו, מערב פסח עד מוצאי סוכת. להיות עם המשפחה, להיות עם הילדים, מה, אי אפשר כל החיים לא לחיות, יפה, והרבה אנשים, גם אני, השתתפו, אז אחד אמר לי, אני לא יכול להשתתף בזה. אמרתי לו, למה, לא חבל על המשפחה שלך? הוא אומר לי, כי אני, יש לי קבוצת תהילים. אני כל בוקר שולח, אני לא יודע אם בוואטסאפ או ב-SMS או ב... לא יודע איך, אני כל בוקר, לפני התפילה, זה גדול, שולח הודעה לכולם להגיד תהילים. קבוצה. אני לא יודע, אני שואל אתכם, זה שווה שלמשפחה אין אבא בחג? אני לא יודע, אני שואל. אולי הוא יכול, הוא לא יכול, אני יודע מה, דרך המייל לעשות קבוצת תהילים, הוא לא יכול דרך, יש היום בכלל טלפונים של וואטסאפ, שאני יודע איפה שאני נמצא בקודל ערב, מתקשרים, נא להביא היום את השמירת סדרים, היום יש חתונה של זה וזה, טלפון הכי קשר, הכי טוב שיש, וזה נקרא הודעות, אני חבל שקוראים לזה וואטסאפ, אבל צריך לקרוא לזה משהו אחר, לא צריך להתאמה בשמות שלהם, אבל לא משנה, דרך זה אי אפשר קבוצת תהילים, אני לא יודע, שישאל רב. האם באמת רצון הקדוש ברוך הוא, האם התהילים הללו, רצון הקדוש ברוך הוא, שהוא טוען שהוא כל בוקר שולח לאנשים תזכור את זה, ביחד מסיימים על הבוקר ספר תהילים. דבר גדול, דבר יפה. לא אמרתי שלא. אבל אני בא ושואל, האם רצון הקדוש ברוך הוא זה שיחזיק את זה, אם זה התהילים, זה הסיבה? לא יודע. הוא לא קנה את זה בשביל התהילים, הוא קנה את זה לצורכי פרנסה. לא יודע, שישאל רב, האם רצון הקדוש ברוך הוא, שעכשיו בפסח הוא יישאר עם זה ולא יתנתק? כדי שיהיה את קבוצת התהילים. מה אתם חושבים? מה אתם חושבים? קבוצת תהילים או להתנתק מזה לשבוע של פסח? אני גם חושב שהם מתנתקים לשבוע, אז פתאום גם, מה זה סיגריה? הרי כשהתחילו, כשאסרו על אנשים סיגריות בטיסה, הרבה אמרו שאחרי טיסה תל אביב ניו יורק, וואו, אני יכול 12 שעות בלי סיגריה. הרבה אנשים מאז הפסיקו להשתן. כשאתה עושה משהו ואתה יודע שהוא לא טוב, אין לך את הדרייב מתי לעצור. אבל ברגע שאתה פתאום מוצר תקופה, וואו, אפשר בלי זה. ופתאום הילדים, הרי הילדים בכזה מקרה ברור לי שבאמצע חול המועד יגידו לאבא, אבא, לא הכרנו אותך. אבא, יש לי חבר, מסכן, גרוש. הוא אומר, אני פעם בשבוע מקבל את הילדים. כבר שנים ככה, כבר היום חלק מעל גיל 18.
אז הם עושים מה שהם רוצים. הוא אומר לי, אני זוכר מההתחלה, הייתי יושב איתם באוטו, וכל הדרך הייתי עושה עירוך לפארק, מדבר איתם שיחות ברכב, והגדול יותר יושב לידי, וילדים שלי. הוא אומר לי, אין לי מי לדבר. אין לי מי לדבר, הם כולם במסכים. שאני קניתי להם, כי אני רוצה להיות אבא טוב, אחרת אני לא אבא מפנק, הם לא ירצו לבוא לפעם בשבוע. הוא אומר, גמרו עליי. הוא אומר לי, הדבר הזה גמר עליי. הוא אמר לי, אותו אבא, אני לא יודע אם זה נכון, אבל הוא אומר לי, אם להיטלר ונבוכדנצר ופרעה יושבים בגיהנום באיזשהו מדור, הוא אומר לי, ממציא הרשתות החברתיות ויוצא בגיהנום אחר. הגיהנום שלהם כפו ליד הגיהנום שלו. הוא אומר לי, כפו! אם מדי קר להם, הם צריכים פעם להתחמם לבוא לגיהנום שלו. כמה שהוא אחס, גדול המחטיא יותר מן ההרגו. טוב, נגררנו לזה. בקיצור, אומר רב ינקה לגלינסקי, על פירוש הראשון אמרנו, על כן אמרו המושלים באור חשבון, תראו מהמלחמה שם, כמה הוא הזיע, כמה הוא התאמץ, בשביל מה שבסוף אחרי רגע היא תעבור לעם ישראל. אתה חושב שעל ידי אבק ריבית, או אבק לשון הרע, או אבק גזל, אתה מוסיף לעצמך הון או הנאות, שום דבר. מה שנגזר נגזר, ומה שטיפה לו בדרך התורה, אתה לא יכול להוסיף לך, עדיף שתלמד בזמן הזה. אתה חושב שצברת הרבה, זה רק ילך למישהו אחר. מישהו אחר הרוויח ממך עוד יותר, מישהו שהגיע לו בכל מקרה. איזשהו טכנאי, אינסטלציה, בסוף יעלה לך 50,000 בבית רק לסדר את כל הבעיות, והוא זה שהקדוש ברוך הוא גזר עליו, זה הדרך שלו לקבל את ה-50 שלו. אתה מזה שאיחרת לתפילה, או יצאת מוקדם, או גנבת פה, או דיברת לשון הרע שם, לא תרוויח ולא אגורה אחת. על כלים רואים מושלים ואור חשבון. תלמדו משם ששיחון התאמץ הרבה, בסוף הכל הגיע לעם ישראל, וזה הדרך, כי אל תעצר את מואב, אסור לנו לקחת ישירות ממואב, זה היה צריך לעבור אליו כדי שאנחנו נוכל להילחם בו ולקחת ממנו. פירוש שני, היצר הרע, כמו שדרך חשבון אפשר לכבוש את כל מואב, היצר הרע, אומר רב ינקה לגלינסקי, הוא אומר לייפציג, הוא מתכוון לפולין כולה, הוא אומר לך סוכריה קטנה, פה דיבור קטן בחזרת השץ, פה... תגיד איזושהי בדיחה, איזושהי קלות ראש שיש בה טיפה לשון הרע, הוא כבר הרגיל אותך שלשון הרע זה טוב, הוא הרגיל, לא טוב שמותר, הוא הרגיל אותך שאפשר, אנשים שלא מדברים בחיים בתפילה, ברגע שנפלת פעם אחת, הסיגריה הראשונה אומרים לי הכי נורא, כמו שאחד אמר לי, אני, יש לי קורס, אני מייעץ לאנשים איך להפסיק עישון, אמרתי לו, למה דווקא אתה, מה מיוחד? הוא אומר, אני בא על ניסיון, אני כבר מאות פעמים הפסקתי לעשן. ניגש אל הילד בן 9, ברחוב, ילד בן 9. ניגש אליי, אומר לי, אפשר בבקשה סיגריה? אבל אני הייתי בהלם. ילד בן 9 כל כך מנומס. אני חשבתי, הבני 9 זה... תביא לי הרגע. כן. ואתה לא ישנת. אף פעם. השתבח שמו לעד. השתבח שמו לעד, אבל היה הקטורת. הקטורת זה... מה? בטח, לריח ניחוח להשם. זה דבר כל כך מבזיל, כל כך בטח, אני יודע שיש לפעמים, אתה מאוד מצונן, יש כמה תבלינים שאתה על הגב, נושם אותם, זה פותח, זה בריא מאוד. כל דבר יש את הטוב ויש את המוטב, השם ברא לנו את זה, להשתמש עם הטוב ולא להשתמש עם הלא טוב. לצערנו הרב. לצערנו הרב. רבי יוסף חיים זוננפלד, רבה המיתולוגי של ירושלים, שאלו אותו פעם, היה לו הרבה צרות, הוא קבר, נדמה לי היו לו 10 ילדים, אולי יותר, אבל הוא קבר 8 מהם. ושאלו אותו כשהוא ישב שבעה על הילד השמיני,
הוא בכה והתאבל כמו שיהודי מתאבל, אבל תמיד הוא נשאר חזק באמונה, ויהודי שמח, יהודי מאושר. שאלו אותו, איך אתה מחזיק? בכל זאת, ילד שמיני, איך אתה ככה? אמר רבי שפחה עם זוננפלד, הוא אמר יסוד גדול מאוד, לכולנו, כל בן אדם יש לו כאלה תקופות של דיכאון. הוא אמר, מורי ורבותיי, בן אדם שעומד על הקרקע, הוא מרגיש יציב. למה הוא מרגיש יציב? כי הקרקע היא היציבות שלו. אבל מה קורה אם יהיה בולען? מה קורה אם תהיה רעידת אדמה? לכל בן אדם יש רעידות אדמה בחיים שלו, פתאום אין לו יציבות, הוא נופל. כשהוא כולו נשען על כוח המשיכה על הקרקע, אז יש כוח שמושך אותו, ולפעמים יכול להיות בעיות והוא יכול ליפול, והוא יכול למעוד. הוא אומר, אבל אני לא מרגיש יציב, את הכל לחיי עבדתי על עצמי, לא להרגיש יציב בגלל הקרקע שאני עומד עליה. אני מרגיש יציב בגלל החוטים שמחברים אותי למעלה. כי הלמעלה זה כוח אינסופי, זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם. עכשיו, איזה חוטים? העבודה שלנו בחיים הם שהחוטים שמחברים אותנו למעלה, יש את הגומי שמשחקות, הבת שלי משחק את זה, כל פעם אבא צריך חדש, צריך חדש, אני אומר לה, פעם באה תקני 10 מראש, כי זה נקרע כל רגע. ויש את האלו שזה כבר חבל חזק, שהן משחקות לקפוץ בחבל. ויש את ההוא שזה הקבלים שאתה יכול לגרור רכב, לגרור בלי התו נגרר. ויש כאלה שזה של ספינות, ויש של מעברות חלל. אומר, העבודה שלי היומיומית, לא הקרקע היא זו שמייצבת אותי, כי קרקע יכולה ביום לבוא, ביום ללכת. יש ארגש, יש רעידת אדמה, יש צונמי, אתה יכול להיות על קומה גבוהה, היום בכלל פתאום השם ישמור ויציל וירחם. אומר, אף פעם זה לא מה שהחזיק אותי. אבל מה שהחזיק אותי תמיד זה הכבלים, החוטים, שחיברו אותי למעלה. כי הלמעלה מחזיק אותי ולא הלמטה. לעולם אדם מסתכל בציצית, זה מזכיר לו את הים שמזכיר לו, את הרקיע שמזכיר לו, את כיסא הכבוד. אנחנו עינינו למטה וליבנו תמיד הלב שלנו למעלה. הוא אומר, כל החיים, עבודת חיים היא שהחוט שמחבר אותך למעלה יהיה כמה שיותר חזק. אבל קודם כל תדע לך שאתה קם בבוקר ואומר, מודה אני לפניך, אני עובר ממצב שכימה למצב עמידה. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שיחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך, תודה על האמון שאתה נותן לי עוד יום, ואני נשען עליך לא דרך הרצפה שמחזיקה אותי, אלא דרך הקבלים שמחזיקים אותי למעלה. ואילו קבלים, כמה שיותר, אם זה יהיה קבל חלש, אז פתאום רוח מצויה, איזושהי שערה קטנה, איזשהו טלפון קטן מהבנק, או מהשכן, או מהאישה, או ממישהו, יכול לקרוע את החוטים. יותר חזקים, יותר חזקים. הוא אומר, אני עבדתי כל ימי שהקבלים שלי יהיו כמה שיותר חזקים, כמה שיותר אדירים, דרוך העולם געש, שרכבל באיטליה נשמט, והיו שם ישראלים ונפטרו, כי זה לא קורה כמעט. כי הם דואגים שהקבלים יהיו חזקים ביותר, ואתה בין שמיים לארץ. והאסונות שקרו שם, פחות מאשר שקרו על הקרקע. על הקרקע, אדם השם ישמור, עובד במעבר חצייה ודורס אותו. למה? כי לא הקרקע היא היציבות. היציבות הוא הקבלים שמחזיקים אותי למעלה. הוא אמר, זה תמיד מה שמחזיק אותי. זה מה שמחזיק אותי, וזה כשאני מתחזק בהן עוד מלבדו, אני מתחזק בחיבור שלי בקבלים למעלה. אין עוד מלבדו, נזכרתי. מעבר אלנבי, מירדן לישראל, מגיע איזשהו בן דוד, נכד של ישמעאל, הוא רוצה לעבור. מישראל לירדן, ויש לו את האישורים הרלוונטיים, והוא נראה בן אדם ישר ומסודר, בדקו אותו, נתנו לו לעבור. פתאום הם רואים שממהר לכיוונם מפקד התחנה שבדרך כלל לא מגיע, ואומר להם לעצור. הוא מסמן להם לעצור, מה המפקד רוצה? הוא אומר להם, הרכב חשוד לי רגע, ג'יפ שחור חדש, 8 ספרות של חברת ג'יפ, נראה רכב מסודר, לא נראה בדרך לפיגוע, הוא אומר, חשוד בעיניי, פדחנו, הכל חשוד. הוא מעכב אותו לכמה דקות, מפקד התחנה זכותו, והוא מתעצבן. 7 דקות, הוא חוזר מהתחנה הסמוכה, הוא אומר, הרכב גנוב. גנבת אותו מפתח תקווה. תגידו לי, וכי נבואה נזרקה במעבר אלנבי למפקד, ולא בן אדם דתי. שאלו אותו, איך הגעת לזה? אמרו להם, שימו לב, מוריי ורבותיי, על הג'יפ השחור הנחמד שלו. הכל נראה טוב, הכל נראה דבש. יש לו מאחור הסטיקר. בסטיקר כתוב, אין עוד מלבדו. לא שמתם לב, כי אפילו הסטיקר בצבע שחור. אין עוד מלבדו. תגידו לי, מה לערבי שרוצה לעבור מישראל לירדן באלנבי, והוא עוד נכנס עם זה לירדן, אין עוד מלבדו. נראה לי לא טוב. מה יתברר? הם שואלים את היהודי, הוא, מה, אתה באמת עכשיו תחזק אותנו, נו, בזכות שאתה בבורא עולם? הוא אומר, אני אגיד לכם את האמת, אני לצערי הרב לא מחובר ולא מחוזק, והקבלים שלי למעלה מאוד מאוד חלשים, ואם בכלל. אבל אני, ממש אתמול עצרתי טרמפ לשתי חבר'ה צעירים, דתיים, אצלי במכונית, בפתח תקווה משכונה אחת לשנייה,
ונהיו חברים בדרך, ואמרו לי שהם בדרך למדרשה. אולי אם יש לך זמן מיותר, בוא אולי תעצור איתנו ביחד, ותיכנס למדרשה לשיעורי תורה. אמרו להם, חברים, נתתי לכם טרם, נתתי לכם מהזמן שלי, אפילו תחנת רדיו שאתם ביקשתם, אל תנסו להחזיר אותי מתשובה, לא מדרשות ולא נעליים. אמרו לו, אתה יודע מה, לפחות מתנת פרידה, תן לנו לתת לך איזושהי מתנה. מדבקה, שרים לך מאחורה באוטו, זה גם מתאים לך בצבעים. הוא אומר, נו, שימו לי מדבקה. והם שמו לי מאחורה על האוטו מדבקה של אין עוד מלבד. אותו יהודי בפתח תקווה מקבל טלפון שהג'יפ, 8 ספרות שלו, לא יודע כמה עולה כזה רכב, חזר. בזכות מה זה חזר? בזכות האין עוד מלבדו, וזו מדבקה קטנה אחת. רב חיים סוננפלד אומר לי, לפעמים צריך לא חוט קטן, והיה אם יצאנו מזה, לא חוט קטן, אלא קבלים, וזה על כן אמרו המושלים בואו חשבון, זה מה שיכול לתפוס אותנו, כמה שיותר לקדש שם שמיים, קבלים כמה שיותר חזקים, כמה שיותר אדירים, שיחברו אותנו למעלה, להבינו שבשמיים, ככל שאנחנו יותר נעמול על זה, ונחשבן כל הזמן חשבון נפש, מה עשינו טוב, מה לא עשינו, לעולם ימשמש אדם במעשיו, ואמרי לה יפשפש במעשיו, מה ההבדל? לבשפש זה לבדוק כל המעשה שלי, טוב או לא טוב, למשמש זה במעשים הטובים עצמם, לחשוב האם הם מספיק טובים או לא מספיק טובים. כוונה שלי לא כמו אוג שהתכוון לזדון ויצא לו טוב, תראו איזה זכות, אלא לכוון כמה שיותר לטוב, להוסיף כוונה כמה זה מועיל יותר, אותה תפילה. כיוונתי, עצרתי רגע קודם וחשבתי על ריבונו של עולם, וחשבתי כמה אני בוטח בו, כמה אני שמח בו, כמה חיוך לפני תפילה גורם שהיא תעלה הרבה יותר למעלה, לעבוד כל הזמן וכל רגע, לחשבון נפש, וזה כיף, זה לא אמור להיות עול, זה לא אמור להיות קשה, וכמה שיותר לחזק את הקבלים שלי, שיהיו מחוברים למעלה לריבונו של עולם. תודה רבה לכם, שבוע טוב ומבורך.